כן, ברוך השם, עברנו את חג השבועות. יש השם, יאללה. אתם יודעים שכשמגיעים לשמחה של חתונה, אז יש את החתן, יש את הכלה, אז בעזרת נשים לא קשה למצוא מי זו הכלה. אתה יודע, הכלה יש לה סמלה כלה, סמלה לבנה. אין לו להתבלבל. אישה שנכנסת, היא לא צריכה לחפש את הכלה. יש אבל הכלה. אבל בעזרת דברים, יש הרבה אנשים שנמצאים עם חליפה ועניבה, הרבה אנשים חתיכים, כולם חתנים, מה שנקרא. איך תדע מי זה החתן? בפרט כשזו חתונה גדולה, שיש הרבה מוזמנים. לפי העניבה התפוחה. זה לא היה, יש כספת, מנסים שם הכל. אתם יודעים מתי אתם שזה החתן? מחכים אחרי החתונה, מי הולך ליד הכלה? זה החתן. אנחנו עברנו את שבועות. יום חתונתו, יום שמחת ליבו, יום חתונתו זה מתן תורה. התחתנו עם הכלה, אנחנו התחתנו עם התורה. בזמן מתן תורה, אנחנו עדיין לא יודעים מי החתן. מי הכלה יודעים? קיבלנו את התורה, הכלה. ומי החתן? מי שאחרי שבועות ממשיך להגיע ללמוד. הוא הולך עם הכלה, הוא החתן. אבל ביום חתונתו אנחנו לא יודעים מי זה. כולם מקבלים, כולם עומדים שם במעמד הר סיני, כולם מחכים, כן. את החתן אנחנו נמצא אחר כך. היום אנחנו מוצאים את החתנים. מהיום ואילך. זה החתונה האמיתית. טוב. זה עמוד. עמוד קוף א', פרשת יתרו, שנה שנייה. סעיף ט'. משה לי והברה, לעשו לה סקן בידיים, דהיינו לשבוע מלכת לחולכות, כדי שיעזובו ממהן. ושני טעמים יש בדבר. חדה, גזרה להם שם הישחת פירות עומדים למשקים. בעוד משום סטריך מלאכה נגובה, ודם אל המלאכה של בורא המים האלו, וכאן נזכר בבית יוסף, סימן שין ותחת, ושין חף. יוין שם. ונוטל ידיו בחורף, במים שיש בהם שק וברד, היזהר שלא ילחם, בין שתי ידיו, שלא יהיה מרסק בידיים. מי הוא מותר על דין חתיכות שלג לתוך כוס של מיין, ומים ממד החמה, כדי לצננו. ואם אני מוכרים עליהם ללחושש, וכיוון זה לא עושה בידיים שערי. ויש מטילים לעסקו בידיים תור כוס של מים, או שם משקין, כיוון שהוא מתאר במים ואין לחוש. ואף על גב דרבים לא גדולים הם המטילים, בזה מכל מקום כיוון למעלה נדחו לברכה. דעתו כאלה את האוסרים ולעסק אפילו כבר בתוך כוס המים, כך היא נקטים מהם. כן, מראה לנו שולחן ערוך בסימן שין כף, סעיף ט. מראה לנו, השן יגבה ברד, אין מרסקים אותם. דהיינו לשברם לחתיכות דקות, כדי שיעזובו ממעפים. אבל נותנו לתוך כוס של יין ומים, והוא נמוח מאליו, ואינו חושש. וכן אם מניחם בחמה או כנגד המדורה, ונפשרו מותרים. שן יגבה ברד, בן אדם שיש לו, זה מצוי עכשיו. בן אדם יש לו ארטיק. ילד יש לו ארטיק, קיבל ארטיק, והוא רוצה לעשות מהארטיק הזה רסק, ברד, כדי שמהברד יהיה הרבה. אגב, ברד בא הרבה. אסור לו לרסק את הקרח. אסור לרסק את השלג, אסור לרסק את הקרח. עם הבקבוק. נראה, נראה. למה אסור לרסק את הקרח? אז יש שני טעמים. דבר ראשון, בגלל שזה דומה למלאכה, שהוא בורא מים. מקודם היה פה גוש, היה פה קרח, תודה. היה פה קרח, ועכשיו אתה מרסק אותו, בראת פה מים. הרי זה נמס. נולד? אז... בן כאן נולד? זה... לא, זה לא דומה לנולד, זה דומה למוליד. לא נולד, נולד זה מאליו. אבל זה מוליד. אתה עושה פה מלאכה בידיים. זה דמי למלאכה. ככה רש"י כותב, דמי למלאכה. או, פירוש שני, יש חשש שמא הוא יסחט פירות שעומדים למשקים.
הוא יגיד, רגע, מה ההבדל? היה לי פה גוש, קרח. אני ריסקתי אותו ועשיתי ממנו מים. אז מה ההבדל בין אם אני מרסק גוש קרח ועושה ממנו מים, לבין אם אני לוקח תפוז ומרסק אותו ועושה ממנו מיץ? אם תבוא, אם תתיר לו לרסק שלג, לעשות ממנו מים, אז הוא עלול לרסק גם כן פירות שעומדים למשקים. הוא יאמר, למה על יישום תורה? דומה. למה לא דומה? מים, אנשים שותים. זה מים, זה לא קרח. אתה יש לך פה גוש קרח, אתה מרסק אותו. כן, אנשים מחזיקים קרח, שיעשו ממנו מים. מה? אנשים מחזיקים קרח, שיעשו אותו למים. אם זה יהיה לבד מאליו, כן. אבל כשאתה בעצמך עושה את המלאכה בידיים, אז בן אדם יבוא ויגיד, רגע, מה ההבדל? זה, פה אני מרסק ופה אני מרסק. למה זה מותר וזה אסור? אני שוחט. אז בוא, אתה שחט, מה אתה עושה? שחט את הקרח. אני לא יכול לשחט את הקרח. למה לא? לא יכול לשחט. אתה עושה את אותו. תשבור אותו. קח כפית. לא יודע, של הסיטה. קח כפית, תרסק אותו, עד שהוא יהיה מים. קח תפוז, תרסק אותו עד שיהיה מים, ואת כל המיץ תיקח ותשתה. מותר בשבת? אז המתקנים האלה של הקרח בעייתים? מה זה? מתקנים כאלה של קרח. מה הבעיה? לא, אתה מוציא קרח. אני מדבר עכשיו לרסק קרח בשבת. אתה מרסק? תוך צלי, לא. אני מדבר עכשיו על ריסוק קרח. לא הבנתי, שואל, אני מתקנים בעייתים. במתקן הזה אתה לא עושה כלום, אתה לא מרסק. אתה מוציא, שואל, אתה יכול להתרסק. אתה לא מרסק. אתה שופך את זה לתוך המכלית של כל הקוביות קרח. וזהו, לוקח אחר כך קוביות קרח ושתה, שם בתוך הכוס ושתה, אין לזה בעיה. אני מדבר באדם שיש לו קרח, קוביות קרח בכוס, והוא מרסק את הקוביות קרח. זה אסור בשבת. אדם שיש לו... את הקרח בתוך מים. או, תכף נראה. אז שני הטעמים האלו, זה ברור. ששני הטעמים לרסק קרח בשבת, או בגלל שאתה מוליד, זה דומה למלאכה, בורא מים, או בגלל שאתה עלול להתבלבל בין סחיטת פירות. אתה תגיד, אם מותר לרסק, אז מותר גם כן לרסק פירות, למשקין, וזה אסור. אבל, אומר ברן, נותן הוא לתוך כוס של יין או מים, והוא נימוח מאליו, ואינו חושש. אם אתה נותן את הקרח לתוך כוס מים, ושם זה נימוח מאליו, אז באופן הזה, שזה נימוח מאליו, אז זה מותר. כיוון ש... מה זה הפוך? אם אני שם פעולה קרח, גם כן. אתה לא מרסק אותו. אתה לא מרסק אותו. אבל למחות אותו בידיים, המשנה ברורה כותב, יש מתירים אפילו לרסק בידיים לתוך הכוס. יש מתירים, כשיש לך קוביות קרח ויש לך, נאמר, שמת אותו בתוך כוס קולה, ואתה רוצה לרסק את הקרח בתוך הכוס של המשקה, אז יש אומרים שזה מותר. למה? כיוון שהמים שיוצאים, אז הם לא פוגעים, אני לא רואה פה שום דבר, הרי זה נבלע בתוך הכוס המשקה, לכן יש כאלה שמתירים. אבל במרן, שמרן אמר שנותן לו לתוך כוס של יין או מים והוא נימוח מאליו ואינו חושש, משמע דווקא אם הוא נימוח מאליו, אבל אם זה אתה עושה את זה, אז זה יהיה אסור. אז לכן הרב עובדיה אומר, אנחנו שקיבלנו הוראות מרן, אז צריך לדעת שגם אם הקרח נמצא בתוך כוס של משקה, אסור לרסק את הקרח, בין אם הוא נמצא לבד, בין אם הוא בתוך כוס של משקה. לא עסק, זה הרבה. רק אם אני לא יודע אם אתה מרסק אותו. מה שקורה לך? לא, אני לא מרסק אותו. אני רוצה להתקרב לך כוס, ואתה עושה ככה. כן. זה לא מרסק. עשית אפילו. זה לא מרסק. לרסק זה לרסק. לא מרסק. זה לא נקרא עיסוק. אם הייתי משתמש בבקבוק מים כאן, או בבקבוק מלא עד הסוף, אני עושה קרח. אני רוצה להכניס מים כדי שיהיה לנו קרח, אבל אני שומר כאילו מים, אז זה לא נקרא עיסוק. אתה מרסק או רק שופך עליו מים? שופך עליו מים. לא עושה כלום. לשפוך מים על הקרח, אין בזה בעיה. לרסק, זה הבעיה. נראה שבמרן בהמשך מביא שצריך להיזהר בחורף שלא ייטול ידיו במים
סעיף ידלת שירי סוכר שפני מרן כותב מהר"ם ברוטנבורג מתיר להטיל מרגליים בשלג והראש היה נזהר אז אומר המשנה ברורה על ידי השתל אז השלג נמוח ואנחנו אמרנו שאסור לרסק את השלג אז הוא אומר שכאן כיוון שהוא עושה מעשה הראש היה נזהר כיוון שזה עושה מעשה זה לא כמו שאתה שם קרח בתוך כוס של מים אלא אתה שופך מים על הקרח אז זה לכאורה כן דומה לסוג של נימוח או לסוג של ריסוק מה שדניאל שאלה זה לא דומה מה? שדניאל שאלה יש בקבוק עם קרח זה אני מדבר הראש היה נזהר והאם בתז שפסק להקל וכן עלייה רבה כתב להקל אם לא שאפשר בלא תורח טוב להיזהר תראה לך בלוס שוטה? כן. לא, לא, לא. מה זה זאת? אה, זה קופי ישן. כן. או שאתה מגיד להגיד אותו, או שאתה מגיד את זה. אני רוצה להוציא את הקרח ולהיכנס מים, ושיהיה לי מים קרים. לא, זה מרן כתב, שמותר לשבר הקרח כדי ליטול מים מתחתיו. אין לי... לא שם מים שם בכלל? כל השפעים לפעמים מביאים ועושים בקבוק, הוא לא כפו. אז מה לעזור מה שתשים מים? אבל אני נכנס... אני מוכן אותו עוד עושה. לא, אני מוכן... חצי בקבוק למשל. חצי בקבוק למשל. לא, אפילו לא חצי בקבוק. אפילו בקבוק מלא, אפילו בקבוק מלא. אני שמפשיר אותו, אחרי חייס אחרי זה אני שופך ושופך מים ואתם בכולו מלא מים ואני שופך מים, מים קרים זה מלא זה מלא הוא היה כולו קרח הוא היה מלא
הוא היה מלא, הוא היה מלא בקרח. לא, רגע שהוא מהצדדים, ואז אתה טיפה להשאיר, ואז אחר כך את המוזיקה, כל קרח, כל כמן כפוי. אם הוא היה מלא, אתה יכול לזו ככה, אם הוא היה חצי, הוא היה מלא. מלא. הוא מלא הכל. אז זה לא עכשיו, אתה שם את זה טבעה, שם אותו בצד. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. יש לכם גלול אולי? יכול להיות שאם אתה מרסק את ה... אם אתה... אני לא רוצה לקרוא לכולה בכוח כאילו לרסק. לא משנה, נחזרים עליו מים אבל. כן. זו השאלה, כי אם זה יש... אם זה עשו, אז תגיד אם תלמדו את קרח, אם זה גלי מים. אנחנו עוד דקה שתיים. יאללה, יאללה. כן, כזה, צריך לשפוך את המים. בתוך הבקבוק, לא על הקרח, לא ישירות אלא על הדופן של הבקבוק. אבל אין כזה דבר. הוא אומר שכשהוא פותח את הבקבוק מיד יש קרח. כן. אבל חיצוני אולי. אני חושב שהפייה לא סגורה לגמרי בקרח. להטיב ממנה. ויש אפשרות לשפוך מים מהברז לדופן של הבקבוק. וזה יבוא מאליו. זה בסדר. אבל אם לשפוך על הקרח עצמו, זה יכול להיות צריך להיזהר. אפשר גם לסגור אותו, לשפוך עליו כאן. לשפוך עליו קק. לשפוך עליו קק, מבחוץ. לא, לא, זה יפשיר. מה זה? אני צריך לשתוך מזה לזה... למה? אם קרח אבן, אז גם אם תשפוך עליו ממש, זה ייקח לך זמן. מותר לשים אותו בשמש? כן. אז זה גם בעל. ביום טוב. אתה לא עושה גם את זה, נכון? לא, אתה ביום טוב עושה, אבל זה כן עבדי פרשק. אני לא אוכל נפש. מה לא אוכל נפש? אבל גם לשחות מותר, לשחות תפוס ביום טוב מותר. גם, אסור. עבדת את זה. איך, לא עבדת את זה מכאן, אני לא רוצה לעבוד. כל השבת, כל השבת, נגיד על היום טוב, עכשיו אני הלך להתירות. הרב עובדיה כותב, מותר להזרים מים על קוביות קרח שמרוב הקור נדבקו אל הכלי ועל ידי הזרמת מים עליהן יהיה אפשר לשחרר את קוביות הקרח כדי לתנן במשקה. שמכיוון שהמים שמזרים עליהם הולכים לאיבוד והחלק שנמאס מהם הוא דבר מועט ועוד שהוא אינו מתכוון בשביל המים אלא רק כדי להוציא את קוביות הקרח אז לכן מותר. אבל כאן הבקבוק, אתה מתכוון למים, אתה מכניס... אוקיי, בהתחלה אני מולדתי במים, שופך את המים, אפילו שופך אותם, וגם המים, יש להם טעם של מלח, הם נוחים טיפה, ושופך את המים, שופך בהתחלה, עד שבאתי טיפה להיות חלל, שם שם אותו כמה דקות, ואז כאילו באתי לשתות את זה. לפחות אותו על שתיים, אתה חותר אותו, זה מרסק אותו, זה בטוח שעשו. למה? אתה מרסק אותו. אתה חותר אותו על שתיים, אני ריסקת אותו. ריסקת אותו, אתה רואה מי זה? מה זה בזה? אתה רואה שתיים, אני ריסק. אה? אני ריסקת בדיוק. חתכת אותו, מה זה ריסוק? אפילו זה סים כאלה. מה זה ריסוק? אתה רואה מי זה, אם זה אתה יכול לומר. מה זה בואו ריסוק? אני לא יודע, חתכת אותו על שתיים. מה זה ריסוק? אתה מפריד ביניהם. כמו שאתה מפריד את הקוביות הקטנות. לא, זה קוביות כל אחד לעצמו, הוא נצמד. אבל פה מראש היה אי שלם. גם אתה נכון לבוא. אנחנו בינתיים בגלל זה. איך מטרת שניים? לא. קיבלנו, עדיין קיבלנו את זה. אבל צריך לדעת. כשאנחנו אומרים שלא לרסק, אז באופן שאתה צריך את מה שיוצא מהריסוק. אם אני לא צריך את מה שיוצא מהריסוק, זאת אומרת, אם מה שיוצא מהריסוק הוא איננו פה, הוא לא פה, אז זה לא בכלל הגזירה. לכן הרב מתיר. כל מה שאנחנו יודעים שאסור לרסק שלג בברד, זאת אומרת שאתה נהנה ממה שיש פה, אתה נהנה ממה שהתרסק. כן, כמו ברד, כמו שמשהו ברד, זה ככה, ומנערים אותו. כמו בברד, יפה, אתה מרסק את הברד. אתה רוצה את ה... את התוצאה, אני צריך את מה שיוצא מפה. אבל אם מה שיוצא מפה הוא לא פה, איננו. אבל למה לא תמור עשה על התמר הזה? מה? אני משתמש בו, איך אתה יש מסע? מתיר. אז מי זה עשה? הראש, היה נזהר. היה נזהר. הוא לא עשה, לא כתוב הראש היה עושה, הראש היה נזהר.
רגע, הראש היה בספרד, לא? הראש? בסוף יום היה בספרד. זה היה שק. הוא למד ב... לא, ספרד היה שלי. ספרד הוא שלי, אתה יודע. מה אני עושה לי שם? זה רק שעוד... עכשיו, היה כדי שלי. למה? הוא בא לפה, לארץ ישראל, פעמיים. עבר דרך המדבר. דרך סוריה, הגיעו לארץ ישראל. סוריה היה שלי. הגיע למירון, שם הוא קיבל את הבמה ואת אותו לחי, אחר כך היה בירושלים. שמשם הוא קרא לידה שהוא זה בן יהודה, בן איש חי. בקבר בן יהודה, בן יהודה, כן. טוב, עכשיו מה יהיה הדין? בן אדם שעושה קוסטי בשבת. רוצה לערבב את הסוכר, מותר או אסור? מותר, מה זה אומר? מה תגידי, אז מה, ישתבלי סוכר? אה? לא, זה גם ככה, זה גם ככה... אולי תכין מיץ סוכר, תרכיז סוכר בימים שישי, ובשבת תשפוך. כל כך יודעים שמותר, כשאתה יודעים שמותר, אתה יודע להסביר למה. לא, בגלל שזה היה לפני שמיים. סוכר, מה היה לפני כן, מה זה? סוכר, לא? סוכר היה מים לפני כן? לא, לא. זה שומע אלה, מה? שלא רואים אותך. אבל זה יותר... אתה מכיר אותך אלה. אבל זה יותר... אתה מכיר אותך אלה. הגר משתנה. כן? אני... הגר משתנה. אני אשאל עוד, אני אשאל... זה כמו שאתה סלוחן תימון. זה הסלילת תימון זה כאילו... זה הדרך שלו. גם מסתה סוכר זה הדרך שלו. מה זה? אני אומר ככה. אני אומר ככה. אם יש לי קוביות קרע בתוך מים, אסור לי לנסק את הקוביות קרח האלו בתוך המים. נכון. אפילו שאני לא רואה אחר כך את התוצאה, אני לא רואה אחר כך, כי זה נעלה ישר במים. אז למה נותר לי לערבב בסוכר בשבת? גם פה לכאורה, אם אני אגיד שהסיבה שאסור לנסק קרח, זה בגלל שזה דומה למוליד, שאתה מוליד מים, אז גם בסוכר, אתה מוליד. אבל אני מוליד לנסק. מה אני מוליד? מה? לערבב, זה כמו קוביות סוכר ממש נותר. אבל כן, אבל כן, אבל כן, אבל כן, אבל סוכר אתה יודע. אני לא מרסק, אבל כאן אתה מרסק. מה מרסק? אני לא מרסק אותו. הסוכר לא מרסק, אני לא מרסק אותו. הגוף שלו זה הריסוק שלו. אבל גם אם לא ירגיש אותו, הוא ישתה וירגיש משהו. רק חוק מהלך, אבל לא ירגיש את הסוכר כמעט. אז על המדוכה הזאת, יושב, ונשחק בשוק רב קהלי, והוא אומר את מה שאתם אומרים. אמנם הוא בסוף שם, יש לו איזה חילוק אחד שמדבריו יש מקום להחמיר. אבל לדעת הרב עובדיה מותר. הרב עובדיה כותב ככה, מותר לחכה לתת סוכר לתוך כוס של תה. מותר. לתת סוכר לתוך כוס תה ולפוס בכפית ולרסק את הסוכר שבתוך הכוס. ואף על פי שלדעת מרן אין לרסק את השלג והברד שניתנו בכוס של יין ושל מים. לרסק את הסוכר מותר לכל הדעות. למה? למה זה לא דומה לריסוק של שלג וברד? אז הרב אומר ככה, הסוכר, הקרח, כשאתה מרסק אותו, אז הוא עצמו נהיה מים. אז זה דומה למרסק, למרסק פירות. שריסקת פירות שעומדים למשקיעים, עשית מהתפוז, עשית ממנו מיץ תפוזים. אבל הסוכר לא נהפך בעצמו למים. הוא לעצמו לא נהפך למים, הוא נמס. אתה לא רואה אותו, אבל הוא פה, הוא מעורב. וכיוצא בזה כתב הרב פחד, יצחק שאר כאן לא אסור לגבי שלג וברד, אלא שמוליד מהם מים. אבל פה אתה לא מוליד מים. ואז הוא מביא את הרב פעלים, שכתב שמותר לרסק שלג בכוס מים, ורק בעיניו אסור, ולכן מותר לשפוך חמים על, מים חמים על סוכר, אפילו שנמוח. ומותר לרסק בידיים, של העולם אוכלו. אז הוא מעריך, אבל זה הסיבה. אפילו אם נאמר שאסור לרסק שלג בתוך כוס של מים, כמו שאמרנו מקודם, לרסק שלג בתוך כוס מים זה אסור, לדעת מרן. לרסק בתוך כוס מים אסור. לערבב מותר, אתה לא מרסק. לרסק אסור, אבל לגבי סוכר, יהיה מותר. ולמה? כיוון שהוא עצמו לא נהפך למים. הוא עצמו נהיה ממשות של סוכר, רק הוא נמס. אם היה אפשר, אחרי שאתה מערב אותו, להבדיל, ומכשיר שיבדיל את המים לבין הסוכר, היה אפשר. היית רואה מים לבד וסוכר לבד. אבל בקרח,
זה מתערב יחד עם המים, זה אין כזה דבר, אתה לא יכול להבדיל. וזו המסקנה שלו. כאן, שום דוקן על ידי אמנים לאירופה, ועשוי להכיחות גדולות וקשות, מותר לעסקו בתוך המים ולמחותו בהן. בהן חיי אדם כלל יד. עוד י' שכתב סוכה, מותר לעסקו בידם, כיוון שזה עולם אוכל הוא, עיין שם. בספרי הקדוש רב פעלים, הבאתי דבריו אלו ופלפלתי, בהם וכתבתי שיש חילוק גדול בין סוכה לבין שלג וברד. כפי זה אפילו למרן ז"ל, דאסר ושלג לעסקו בתוך המים, ידי כאן דשארית, וכתבתי לפי מנהג הערנו ללחוץ יוגרטי. הנזכר התעל לתוך המים, ואז גם הבאתי, אז גם המחאת הסוכר בתוך המים שרי בלא פיקפוק. וכתבתי את זה אפילו המחמיר ביוגרטי. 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 אין צריך להחמיר בסוכר. אז הוא דעתו להכיר. הוא רוצה להחמיר בסוכר. אתה שואל יוגרטי. לא, אני ממיס אותו, וזה לא תוחם. הוא לא משתנה. הוא להסיק אותו. איך הוא ביהיה סוכן, אני מסיק אותה עכשיו לבית שלו? אולי הוא רוסן כתנחם. יש משהו, אם יש לך משהו שזה עשה? הוא לא משתנה. לא, הוא היה גרגרים, הוא לא גרגרים. הוא בא, איך הוא בא? בגימור כזה, אני לא יודע. הוא לא בתהליך. הוא לא בגרגרים קטנים, ואתה מגדיל אותו. לא, יש לך מקסים אותו, ואז הוא יפשיב אותו. יש הדבר שהיה דק. ונהיה גוש, אחר כך אתה תפרר אותו, אז אין בעיה. אבל אם היה מראש, מראש דעת, מראש עבדת, אתה לא יכול לעשות את זה, נראה לי. אני חושב שכן. יש לך חלק מפנשים, לא? לא, זה אין דבר. הנבט, לפון. הוא הסופר... זה
סוכר שכבר נטחן וחזר ונדבק, מותר לפוררו ביד או בסכין. סוכר שכבר נטחן. זה הסוכר הרגיל שלנו? במקור, כן. במקור? לא, לא תחמן. לא תחמן? לא, יש... הגרגירים... לא צוחקים. הקוריות סוכר זה... כן, בוודאי. להיות סוכר היה לא משהו. הגרגירי סוכר מדבקים, זה פשוט שמותר. השאלה אם הסוכר הרגיל הוא היה תחון נושלת. מה? אבל זה לא טוב בכל זה. תמתיק זה לא... זה מה זה מדי מסוכר לבד? כן, כי... הוא מגיע בתור כדורים. הוא מגיע בתור, יש כזה צמח של סוכר. זה לא יודע, זה אותו דבר. לא קוצים אותו בשביל. אני לא יודע, מבשלים אותו, ואז מהמים, מייבשים את המים בדרך הסוכר, או שממנו הם מוציאים. הקוביות האלה, הסוכר לבן. הסוכר לבן. הסוכר לבן, אני לא יודע, אני לא ברור לי אם הוא היה תחנון כבר או לא היה תחנון. לא שאלת תחנון, הוא היה... אתה יודע שמבצעים את זה מהקנים או מכל מיני מקורות אחרים. הוא מתגבש שם. זה כבר ייצור, זה לא שתחנו את זה, כן, פירלו את זה. הוא התגבש, אז הוא היה גוש. עכשיו תחנת אותו. לא, הוא במצב כאן נוזלי, עיסתי כזה. זה יותר פשוט, זה יותר מים. מה? יותר פשוט, זה מה שהוא אומר, זה נוזלי, בכלל זה... נכון, נהיה גביש, נהיה גבישי כזה. גבישי. יש באמת סוכר שהוא גבישים גדולים. כן, אבל עוד הפעם, גם כשהוא יתגבש, הרי צריך שהוא יהיה פירורים. נכון, אז זה תהליך אחר. חכים. נהיה תהליך כמה זו תהליך חימן עכשיו. לא, לא. מה? פחות תהליך חימן כדי שיהיה גוש... גוש. שיהיה כאלה דק? לא, שיהיה מוצא תמיד. יש כזה... וואלה, הוא מוצא, כאלה, שלב הבא. שלב בתוכנים אותו, ואז... או, תוכנים, אני מפגן שכל התמידים האלה, של תוכנים. השאלה אם טוחנים אותו, זה השאלה הגודל שלו היום. זה הגודל שטוחנים אותו, שטוחנים אותו יותר דק, אחר כך מדליקים אותו. לא, הגודל שלו, משאבים אותו. אז לא, אתה לא יכול להעסק אותו, אני רואה את זה. כן. אתה... לא, אחר כך עושים את הגוביות האלה. לא, לא, אני אשאל את הסוג הזה, איזה שיש שם סוג ביניהם, אני רוצה לשים עליה כמו להירסק טיפה. לשים את זה כמו אבקת סוכר. זה שוחד, זה כבר אחר. אם זה היה תחום... אז זה השאלה, נכון? אז לא תחום. אם זה לא היה תחום, נסו. צריך לדבר את התהליך שלו. איך? אני חושב שזה הגודל שלו, מה שאנחנו קוראים לזה היום. לא, לא, אני חושב שלא. הוא היה בערך לפני 80 שנה. הלכתי פעם לאשדוד, והלכתי בבוא, הלכתי, היה לנו, לומד איתנו בכולל, חסיד, אשכנזי. כשלפני שנכנסנו לכולל, היינו ברחוב, פתאום ראה אותנו איזה זקן רוסי. הוא קרא לי, כדי לשאול אותי אם הוא דיבר יידיש. אני לא מדבר, אבל יש פה... דיבר איתו. שומע, אני דיבר איתו, אז שמעתי שהוא הזכיר לו את רב מאיר שמחה. דיבר איתו ביידיש. כשהוא סיים, שאלתי אותו, טוב, מה אמר לך? אז הוא אמר לי שהזקן הזה זוכר שלפני 75 שנה, כשהוא היה בגיל 5, 6, אז הוא שמח הגיע לעיירה אצלנו.
לבקר את הילדים בחדר. 75 שנה עברו ועדיין הוא זוכר את הביקור הזה שהיה. הרב מאיר שמחה הגיע, לא שמח, היה גדול הדור בדורות. אז הוא ככה מספר בהתפעלות. הרב מאיר שמחה, כולם מתפעלים על הגאונות שלו, שלא שמח על הרמב״ם, שני חלקים. במשך חכמה, ובשל רב מאיר שמחה על הש"ס, החזוני שהיה אומר, אנשים מתפעלים מהגאונות של רב מאיר שמחה, של האור שמח. הוא אומר, אבל אנשים לא יודעים את הצדקות שלו. אנשים לא יודעים שכשהוא היה מתפלל, כי היום עושה שלום, אז שם במקום שהוא עמד, במשבצת שהוא עמד, המשבצת הייתה רטובה מדמעות שהוא שפך בזמן שהיה מתפלל. זה אנשים לא יודעים, את הצדקות שלו. נכון, הוא היה גדול בדורו, הוא הגיע לגאונות. אבל איך מגיעים לגאונות? תתפלל. כל אדם יש לו את הכוח של התפילה. תתפלל, תגיע. אז הוא אמר, רב מאיר שמחה, כשהוא היה יושב ולומד, ולפעמים היו נתקעים, מגיעים לאיזה קטע קשה, לפעמים יש בגמרא איזה רש"י קשה, תוספות קשה, זה קטע שצריך לפצח אותו. אז הוא היה אומר, רואי ככה, מנסים, חושבים, לא הולך. אז הוא היה אומר לחברותא שלו, בוא נתפלל לקדוש ברוך הוא. יש הרבה שמספרים עליהם שבאמצע הלימוד שהם מרגישים קשה, אז הם היו עוצרים, מתפללים לקדוש ברוך הוא, שיהיה עלינו באור תורתו. אבל הוא היה אומר לחברותא שלו, בוא נתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו אהבת תורה. אז שאל אותו החברותא, מה זה קשור? והיה עלינו בתורתך, כן, ומה זה קשור לאהבת תורה? אז הוא אמר לו, תשמע, לפעמים האמא צריכה לצאת מהבית, היא משאירה תינוקים בבית, תינוק, שתיים, אז היא מביאה בייביסיטר. כשהיא חוזרת ושומעת שהתינוק עדיין בוכה, היא שואלת את הבייביסיטר, מה קרה? הבייביסיטר אומרת לה, תשמעי, מה שלא עשיתי, נתתי לו מוצץ, במבה, ביסלי, חלב, הכל, שום דבר לא הולך. הוא בוכה. האמא מרימה אותו, ואחרי חצי דקה הילד נרגע. איך זה? מה זה הוקוס פוקוס? אז הוא אמר, הבייביסיטר לא אוהבת את הילד. היא אוהבת את הכסף, הבטיח לו בוא, היא פה כמה זה, תקבלי כמה לירות, וכל טוב. היא לא יודעת מה הילד רוצה. האמא אוהבת את הילד. כשיש אהבה לילד, אז ב-30 שניות היא כבר תדע בדיוק מה הוא צריך. מוצץ חלב ולישון, או נדנוד. אבל כשאנחנו לא מבינים משהו, כי עדיין חסר לנו באהבת תורה. כשאנחנו נאהב באמת את התורה, כשאמא אוהבת את הילד, היא מבינה הכל. היא יודעת בדיוק מה צריך. אז הוא אומר, אנחנו מתפללים שנאהב את התורה. כשנאהב את התורה, שום דבר לא יהיה לנו קשה. הכל יהיה בסדר. אבל מזה אנחנו לומדים גם, שגם על זה צריך להתפלל. גם על לאהוב את התורה. לא רק אתה חונה לאדם דעת, גם על אהבת תורה. גם על זה צריך להתפלל. ומי שמתפלל, משיג. אין תפילה שחוזרת לכאן. כל תפילה שאדם מתפלל, אז היא שווה. כל תפילה, אין תפילה שאדם מתפלל ויכול להגיד, התפללתי, שיחה שלא נענתה. שרבנו התפלל 515 תפילות ולא התייאש. ואם היה, לא היה הקדוש ברוך הוא אומר לו, רב לך, אף אחד עושה לדבר, היה ממשיך עוד, לא יודע כמה. עד לא ידע, אבל היה ממשיך. אבל זה אדם צריך לדעת, תתפלל, לעולם תתפלל. ואם אדם רוצה לדעת משהו יותר גדול מתפילה, משהו ש... איך אומרים, אנשים אוהבים הוקוס פוקוס, משהו שעוזר יותר, אם אפשר לומר, חסידים היו אומרים, זה מה שאומרים, תהילות לילה עליון, גואלן. כשבן אדם מהלל את הקדוש ברוך הוא, כשבן אדם משבח את הקדוש ברוך הוא, תפסיק להתבכה על הצרות שלך. תהלל את הקדוש ברוך הוא על מה שיש לך, תהילות לילה עליון, מיד יהיה גואלן. מיד יהיה לך גאולה וישועה. יש כל כך הרבה אנשים שיש להם צרות פי אלף. אתה תסתכל מה שטוב. תסתכל על מה אני כן יכול להגיד מודים אנחנו לך. כשבן אדם מסתכל על המשבצת שהוא כן יכול להודות, וזה הוא ישבח לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא יסדר. והריבונו של העולם, על הדרך, תסדר לי גם את זה. אני כל כך רוצה להודות לך, תראה כמה אני מודה לך על זה. גם את זה, הוא יסדר גם את זה. אבל תודה. אבל אם אדם כל הזמן, רק, איך רבי ישחק אומר, כתוב, דוד המלך אומר, חונני השם, כי אליך אקרא כל היום. יש אדם, שהוא כשצר לו, כשהוא בצער, תפלל לקדוש ברוך הוא. אחרי שהכל בסדר, לא שכח אותו 40 שנה ותשקוט הארץ, אחרי זה ישבו עוד פעם הוא ייזכר. זה כמו אדם, הלך למצבר, אז הוא מבקש ממישהו, תעזור לי לדחוף,
זהו, עכשיו האוטו בתניע, שלום כתוב, אני לא אראה את המוסך, אף פעם הבאה שהמצבר ייתקע. זה סוג של בן אדם ככה, דוד המלך היה אומר, חונני השם, כי אליך אקרא כל היום, לא רק בזמן שצר לי, גם אחרי, כל היום, כל הזמן אני אקרא אליך. אז אם בן אדם מעלל את הקדוש ברוך הוא, לא רק שיש לו צער, גם ברוך השם הכל טוב, לא הכל טוב, אבל שלושת רבעי טוב, רבע טוב, אתה מעלל את הקדוש ברוך הוא, אז זה תהילות לאל עליון גאולה. זה, בן אדם מתפלל, צעקו והשם שמיע, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.